עכשיו הולכים לסיפור הזה. אפרים הציונית מוטט במלתחות של חדר כושר בתל אביב, וליבו הפסיק לפעום. למזלו, היה שם דפיברילטור וגם אנשים שידעו איך לסייע לו. כתבה לנו לענייני בריאות, יואב אבן, עם התיעוד וגם המפגש עם מי שהציל אותו. הנה. אני יודע שסיימתי את האימון, הלכתי, הכנסתי דברים לתרמיל, התארגנתי והתעוררתי ביחינוב. אבל הבנתי שעברתי דום לב. זה קרה לפני כחודשיים בחדר הכושר קאנטרי דקל בתל אביב. הנה הוא כאן, אפרים, מסדר את הדברים בתיק שלו בדיוק כמו שסיפר, והנה הרגע שהדרמה מתחילה. ליבו של אפרים מפסיק לפעום, הוא שם יד על המדף, נשען ומנסה לייצב את עצמו, אבל אין לו סיכוי כמובן לנצח דום לב, הוא מתמוטט על הרצפה, ולמעשה הוא במוות קליני. האם ראית אור לבן מלאכים? לא ראיתי כלום, אין לי מושג. אני יכול לספר לך שבאו אליי מלאכים ואחר כך לתת ברכות לאנשים, אבל לא. מלאכים לא באו, אבל המתאמנים והעובדים שהיו שם מיהרו אל אפרים מבלי לבזבז שנייה. הנה אחד מהם ניגש לבדוק סימני חיים ולהתחיל החייאה. 5 שניות לאחר מכן מישהו אחר כבר מתקשר למדה. הנה אחד המדריכים במקום מבקש להביא את הדפיברילטור ומצביע לכיוון שבו הוא נמצא. והבחור עם הקרחת והחולצה השחורה הוא אמי, איש צוות בקאנטרי דקל שבמקרה הוא גם מתנדב במדה ולקח פיקוד על ההחייאה. אפי, זה אמי, איש הצוות בחדר כושר, שהוא גם מתנדב במד"א, מהראשונים שזינקו עליך. תודה לך. הנה, אני נופל. וואו, תח, איזה מכה חטפתי בראש. כן, פה חטפת. תשמע, זה מפחיד ומרגש. מפחיד איך בשנייה בן אדם ככה. תכף נחזור למפגש המרגש עם אנשי מד"א שהגיעו למקום, ובינתיים הנה עוד משהו שבזכותו בכלל הגענו לרגע הזה, הדפיברילטור שהיה מוצב שם. הנה מישהו מביא אותו להחייאה, על פי מצלמות ההבטחה זה קרה 1:40 בלבד אחרי שאפרים התמוטט. מגן דבין. קאנטרי דקל, יש כאן בחדר כושר מישהו בוגר שנפל על הרצפה. אוקיי, אני רוצה בבקשה שתורידו אותו לרצפה, תתחילו לבצע שם החייאה. רגע, אנחנו מחברים לו דפי. יש לכם דפי במקום? כן, יש לנו דפי במקום. אני רוצה שתתחילו שם החייאה. התחלנו, כן. דן ורוזי מהאמבולנס. אותך החייתי. אותך אני זוכר. יואו, באמת? נהי מאוד. איזה מרגש. וזאת מרים מהניידת טיפול נמרץ שפינתה אותך לאיכילוב. תודה לכם. התאבדנו אליך כולנו, ממש. עם ניסויים והנשמות. אני ראיתי. ותדע לך שנלחמת שם כמו אריה, יותר מאיתנו. ממש, ממש. זאת הייתה החייאה קשה וממושכת, ולמרות שכולם פעלו נכון ומהר, ליבו של אפרים עדיין לא חזר לפעום, אלא שאז נכנס לתמונה עוד גורם חשוב, פרופסור קובי שחם, מנהל היחידה לטיפול נמרץ באיכילוב, שהגיע כחלק מצוות מיוחד של מד"א, בניידת טיפול נמרץ משודרגת. הניידת הזאת מצוידת בציוד רפואי מתקדם מעבר למה שנמצא בניידות טיפול נמרץ הרגילות של מד"א, כוללות למשל אמצעי הדמיה כמו אולטרסאונד של הלב, טיפול תרופתי שלא קיים בניידות הרגילות, וגם אפשרות לבצע בדיקות מעבדה כבר בשטח. ניידת טיפול נמרץ כזאת של מד"א יש רק אחת בכל הארץ, באיכילוב, ולמזלו של אפרים היא הייתה פנויה באותו הרגע. רק בבית החולים, אחרי 45 דקות של החייאה עם 9 מכות חשמל, ליבו חזר לפעום. אם לא החבר'ה האלה והקור רוח שלהם, הוא על היסטר. אבל עכשיו כשאני רואה ומסבירים, אתה מבין שבעצם לא היית פה. הוא לא היה פה, אבל הוא חזר לחיים אפילו בלי נזק מוחי. הסיכוי לסיום מוצלח כזה של דום לב והחייאה הוא כ5% בלבד, והסיפור של אפרים מזכיר לנו שוב על מה חשוב להקפיד, לחייג למד"א, להתחיל עיסויי לב ולהביא דפיברילטור אם יש כזה באזור.